שלום רב, הגעתם ליובל ראובן, וואי פייננס, MBA במנהל עסקים, יועץ משכנתאות, חבר בהתאחדות יועצי המשכנתא, יועץ פנסיוני ומרצה. היום אני הולך לדבר על התמודדות עם אי ודאות בשוק ההון. כדי להתמודד עם אי ודאות בשוק ההון, מומלץ להתמקד בגיוון תיק ההשקעות. השקעה לטווח ארוך במדדים גדולים, קנייה חודשית קבועה, דולר קוסט אברג'ינג, אני אדבר על זה בהמשך, השקעה רציונלית ללא החלטות רגשיות וקביעת נקודות יציאה מוגדרות מראש, סטופ לוס. נדבר ונפרט על כל דבר ודבר. אז קודם כל, אנחנו נרצה לעשות גיוון חכם של התיק השקעות שלנו. גיוון תיק השקעות בנכסים שונים כגון מניות, אג"ח, נדל"ן, קרנות סל, מפחית את הסיכון הכללי. תעודות סל כמו S&P 500 או נסד"ק 100 או בישראל תל אביב 125 מאפשרות גישה מיידית למספר גדול של חברות, במקום להסתכן בהשקעה במניה בודדת. חשוב להימנע מהשקעות כל הכסף בנכס אחד, גם אם הוא נראה מבטיח, שכן שווקים יכולים להתרסק ללא התראה. השקעה לטווח ארוך במדדים גדולים. היסטורית מראים שהמדדים הגדולים בחו"ל או בארץ חוזרים לשיאי כל הזמנים לאורך זמן. גם לאחר ירידות חדות, ההשקעה לטווח ארוך במדדים האלה מאפשרת לנצל את עוצמת הריבית הדורשת. גם כשיש תנודתיות קצרות טווח. חשוב להבחין בין השקעה אמיתית לטווח ארוך לבין השקעה בינונית או קצרה שיכולה להיחשב יותר ספקולטיבית. יש לי איזה סרטון שאני מדבר על טווח השקעה ואיזה מוצר שמתאים לטווח השקעה, בהתאם לטווח השקעה. אמרתי קודם, כבר הזכרתי את זה, דולר קוסט אברג'ינג או קנייה חודשית קבועה. שיטת קנייה חודשית קבועה מאפשרת להשקיע סכום קבוע מראש כל חודש ללא תלות במחיר השוק, כך שמפחיתים את הסיכון של כניסה בשיא לשוק ומיישמים השקעה עקבית גם בתקופה של אי ודאות לאורך זמן. שיטה הזאת מובילה להפחתת העלות הממוצעת של ההשקעה, ולכן מאוד מאוד נוח לעשות את זה, במיוחד למתחילים. זה משהו שהוא מאוד מאוד נוח, וגם כשאני עושה הפקדה חודשית, בעצם בגלל שאני נכנס לאט לאט לשוק, אני מסכן סכום כסף יחסית נמוך יותר בצורה הזאת. אז ככה שזה יכול לעזור לאנשים מתחילים הרעיון הזה. תיישמו את זה, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לרשום פה למטה מתחת לסרטון. השקעה עם ראש ולא עם הרגש. החלטות השקעה על בסיס פחד או תקווה מובילות לטעויות, כמו מחירה בהפסד או רכישה לאחר עלייה חדה. חשוב להימנע מחדשות פוגעניות או נבואות של קריסה ולהתבסס על ניתוח מושכל ולא על רגשות. מחקר מראה שרוב השנים בשוק ההון הן חיוביות, ולכן המשך השקעה גם בתקופות קשות הוא מומלץ. זאת אומרת, אם רואים לאורך זמן שתשואות ממוצעות הן 8-10% נניח, בחלק מהמדדים שהזכרתי קודם, אז אנחנו בעצם יכולים להבין שזה הסדר גודל של זה, למרות השנים שיש ירידות ולמרות השנים שיש עליות יותר גבוהות. זאת אומרת, זה בממוצע, בסוף זה מתכנס בין 8-10% לשנה, רב שנתי. קביעת נקודות יציאה מוגדרות מראש. לפני כל השקעה יש לקבוע מראש מאיזה נקודה יוצאים מהמניות או מהמדד. זה נקרא סטופ לוס. הוא מונע הפסדים גדולים ושל אמונה מופרזת בחברה מניות שירדה, וגם אם המניה עולה, חשוב לדעת מתי לצאת כדי לשמור על רווחים ולא להפוך למאמין. מאוד מאוד חשוב. נקודות מאוד מאוד חשובות, וככה תוכלו, מה שנקרא, להתמודד עם אי ודאות בצורה הרבה יותר טובה. מאוד מאוד מומלץ. כרגיל תוכלו לראות ברקוד בכרטיס הדיגיטלי שלי, אפשרות להצטרף לערוץ יוטיוב שלי. אם תחצו על הפעמון תקבלו פעמיים בשבוע התראות. ביום ראשון סרטונים על משכנתאות, ביום רביעי סרטונים על השקעות. לייקים, תגובות וכולי יגרמו לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את זה יותר, והערוץ שלי יהיה יותר נפוץ, וככה אני אוכל להעביר את הבשורה להרבה יותר אנשים. אני צריך את עזרתכם, אז אני אשמח שתעשו את זה. יאללה, וסאבסקרייב הכי חשוב. תעשו סאבסקרייב ואז תקבלו פעמיים בשבוע התראות לסרטונים שיוצאים בראשון ורביעי. יאללה ביי, שיהיה המון המון בהצלחה.